קוליטיס קיבית היא מחלת מעי דלקתית כרונית, הפוגעת במעי הגס. המחלה מלווה בתסמינים המשפיעים בצורה ניכרת על איכות החיים של המתמודדים עימה. שיטות הטיפול שואפות להפחית את משך הזמן בו המחלה פעילה, להשרות הפוגה ממושכת ככל האפשר, להקל ולהעלים את התסמינים הנלווים אליה, וכך להעניק למתמודדים עימה את היכולת לנהל חיים תקינים. אמנם לא נמצא עדיין טיפול המוביל להחלמה מלאה מהמחלה, אולם טיפול יעיל מוקדם מפחית את פעילותה ועשוי להעלים את תסמיניה ולמנוע סיבוכים אפשריים בעתיד. על כך ועוד בסרטון הבא. קוליטיס קיבית היא מחלת מעי דלקתית כרונית שפוגעת במעי הגס, יכולה להיות בדרגות חומרה שונות, קלה, בינונית, קשה. מיקום הפגיעה בקוליטיס קיבית, דהיינו האם יותר קרוב לפי הטבעת, בצד שמאל של המעי בלבד או בכל המעי הגס, מצב שנקרא פנקוליטיס, יקבעו את אופי הטיפול ואת סוגו. למשל, לחולים בדרגת פעילות קלה אנחנו יכולים להשתמש בתכשירים שנקראים אמינוסלצילטים, תכשירים שאפשר לתת אותם בכדורים, בחוקנים או בנרות, וטובים כפי שאמרנו לחולים שהתלונות שלהם, הדימום הרקטלי, השלשול או כאב הבטן, הם יחסית קלים. במידה והתכשירים מהקבוצה הזאת לא היו מספיק יעילים להשתלט על תסמיני המחלה, אנחנו יכולים להשתמש בתכשירים כגון הסטרואידים, הם תכשירים שאפשר לתת אותם דרך הפה, בחוקנים או אפילו לחולים שמאושפזים בגלל החמרת מחלתם, ניתן לתת אותם בעירוי תוך ורידי. תכשירים יעילים מאוד, שיכולים לפעול מהר מאוד ולהשיב את מצב הרגיעה במהירות. יחד עם זאת, בשימוש ממושך, או כאשר אנחנו משתמשים בהם פעמים חוזרות, התכשירים הללו יכולים להיות כרוכים בתופעות לוואי רבות ושונות, ולכן אנחנו מעדיפים שלא להשתמש בסטרואידים בפעמים חוזרות, או בוודאי ובוודאי לא להשתמש בהם חודשים רבים. מה ניתן לעשות כדי להימנע משימוש בסטרואידים ועדיין להשתלט על תופעות המחלה ולאפשר לחולה הפוגה וחיים מלאים וטובים? אנחנו יכולים להשתמש במספר אפשרויות. אחת מהם, תכשירים מקבוצת האימונומודולטורים, תכשירים יעילים מאוד לשמירה על הפוגה ולמניעת שימוש חוזר בסטרואידים. יחד עם זאת, זמן תחילת הפעולה שלהם, מרגע שהתחלנו את השימוש בתכשיר, הוא איטי. יכול להיות 10, 12 ואפילו יותר שבועות מרגע תחילת הטיפול. אם רצינו להימנע משימוש בסטרואידים מחד, והאימונומודולטורים לא פועלים מהר מספיק מאידך, אנחנו צריכים להשתמש בתכשיר מקבוצה אחרת, למשל קבוצת התכשירים הביולוגיים, תכשירים שניתנים לא דרך הפה ולא בצורה רקטלית, אלא רק בעירוי תוך ורידי או בזריקה. תכשירים יעילים מאוד, שפועלים מהר יחסית, ויכולים הן להפחית את התסמינים של החולה ולהחזיר את המצב למצב רגיעה, הן לשמור על הרגיעה הזאת ולמנוע התפרצות חוזרת של המחלה, וכמובן להפחית מאוד עד איפוס מוחלט של הצורך בשימוש בסטרואידים. אם כל קבוצות הטיפולים שמנינו עד עכשיו לא היו מספיק יעילות, אם מחלתו של החולה עדיין פעילה מאוד, או אם חלילה ישנם סיבוכים שיכולים להיות גם סיבוכים אקוטיים, כלומר מיידיים, מאוד נדירים דרך אגב, כמו התנקבות פתאומית של המעי או דימום קשה, או סיבוכים שמתפתחים באיטיות, גם כן נדירים מאוד, אבל יכולים להיות מסוכנים, כמו התפתחות של מצבים סרטניים או טרום סרטניים, המצב עשוי לחייב לפעמים ניתוח לכריתה מלאה של המעי הגס, כיוון שקוליטיס קיבית היא מחלה שפוגעת במעי הגס בלבד, ההנחה היא שאם נכרות את המעי הגס, נוכל להשתמש במעי הדק כמעין תחליף למעי הגס, וגם להימנע מתופעות המחלה מצד אחד, וגם לאפשר לחולה חיים מלאים ובריאים. לניתוח עצמו כמובן, למרות הצלחתו לטווח הקצר והארוך, ישנם נקודות בעייתיות שונות, ולכן מעדיפים להימנע ממנו ולשמור אותו כקו טיפולי אחרון. חשוב לציין שימוש נכון, ליווי רפואי צמוד, בכל אחד מהתכשירים התרופתיים שהזכרנו, מטרתו להביא את החולה לדרגת תפקוד מלאה, ולחזרה מוחלטת במידה והייתה הפרעה בתפקוד ובאיכות החיים של החולה חזרה מוחלטת. כמובן, כדי להגיע ולעבור את השלבים שלעיתים יש פעילות מחלה מוגברת, כדאי ומומלץ להתייעץ ולהיעזר גם בתמיכה נפשית ובסביבה, גם בצוות הרפואי, גם בצוות של יועצים תזונתיים וכמובן בצוות של פסיכולוגים ועובדים סוציאליים שעומדים לרשות החולים שלנו.